הייתי רוקמת, הייתי סורגת, הייתי יושבת ליד המחשב, עושה כל מיני דברים, גולשת באינטרנט. הייתי עושה תמונות, דקופאז' וכל מיני תמונות למיניהם, וכל מיני עבודות מלאכה שהייתי מכינה. עכשיו זה קשה מאוד, אני מתכננת. אני שמה על המשטח וזה נופל. לוקח לי פי 3 פי 4 זמן לעשות תמונה שהייתי עושה אותה בהרבה פחות. כשהייתי קטנה יותר, אז סבתא שלי, יש לה ארון. בארון הזה יש את כל סוגי החומרים שקיימים בעולם. יש לה הכל, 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 הכל. וכל פעם שהייתי באה אליה, אז הייתה אומרת לי, ענבר, היום נכין יצירה. ואז כל פעם הייתי חוזרת הביתה עם משהו חדש. אז עכשיו זה קצת חסר, כי לפעמים שאני באה אליה, סבתא, בואי נכין ביחד משהו, ואי אפשר. לפני שנה הדלקתי את התמור כדי לרחוץ כלים, ואז התמור התפוצץ עליי, על הפנים, וריסק לי את העין. חזרתי הביתה מהבית ספר, ואמא שלי התקשרה ואמרה לי שהייתה תאונה לסבתא. אני זוכרת אחר כך שהלכנו לבקר אותה בבית חולים, והמורל שלה היה ממש ממש ברצפה. לא היה חשק לכלום. יש הרבה מקרים של תסכול. בן אדם שהיה מתפקד כל הזמן ופעיל מאוד, ופתאום לקחו לו את הכל כאילו. בהתחלה כשהייתה תאונה היינו באים הרבה לבקר אותה. מנסים לעודד, היינו יושבים איתה, מדברים איתה, כי היא לא הייתה רואה וזה הציק לה. אז היא בכלל לא ראתה כלום, בכלל כלום, כי היו לה גם תחבושות על העיניים. עברתי כמה ניתוחים בעין, ניסו לסדר ושאני אוכל לראות, וזה היה בלתי אפשרי. זה בלתי הפיך. הרבה חששות, יש הרבה פחדים, יש פחד מליפול, יש פחד מלהתקל בדברים. אני יכולה להתלבש לבד, לאכול לבד, לתפקד. פחות או יותר. אני מנויה בספרייה לעיוור בנתניה. אני מקבלת מהם ספרים בקלטות, בשמה. וכמובן שזה פחות משעמם, כי אני ככה יכולה לשבת כאילו קוראת ספר, אבל מישהו מקריא לי את הספר ואני מקשיבה. יש כמובן את המועדון של קשישים שאני הולכת אליו לחוגים. חוג לריקודי בטן וחוג לתנ"ך. פעם אחת סבא שלי היה צריך לנסוע ליומיים, שישי שבת. וסבתא שלי לא יכולה להישאר לבד בבית. כי אם היא תרצה שמישהו יכין לה משהו, אם היא תצטרך משהו, אז הם פשוט קראו לי לבוא, כאילו לעשות לה בייביסיטר. זה יכול להישמע מצחיק, לעשות בייביסיטר לסבתא, אבל זה מה שהיה. כל מה שקשור לבית, כדי להחזיק בית בנורמה רגילה, זה הכל אני צריך לעשות. יש לי הרבה פעמים בתליית כביסה היא עוזרת, להוריד כביסה היא עוזרת, לקפל כביסה. היא משתדלת. אנחנו צריכים לתפקד ביחד, ואנחנו עושים הכל ביחד. החיים בזוגיות חייבים להימשך. כשאדם מגיע למצב שאחד הולך, זה כבר לא חיים. אין טעם בחיים. באופן כללי לא חסר לי שום דבר, כי באמת יש לי הכל, מה שמחזיק אותי כעיקרון זה האהבה של כולם והתמיכה של כולם. היום המשפחה הרבה יותר מלוכדת מאשר הייתה קודם. אומרים שכשיש בעיות, כולם באים לעזור. אני מקווה שעכשיו יצאנו מכל זה והכל בסדר. וגם אני אוכל לראות יותר טוב. אני מקווה מאוד, בעזרת השם, הכל יהיה טוב.